תודה לכן שהצטרפתם אלינו היום. בחסות הפסקת האש בעזה, מלחמת ההשמדה נמשכת בעצימות מלאה. אנו עדות להרג מסיבי ולהמשך שליטה כמעט מוחלטת על היציאה והכניסה לרצועת עזה, גם לאחר פתיחת מעבר רפיח. מועצת השלום מתכנסת, אנחנו שומעות, אך עבודות השיקום אינן מתקדמות, וכפי ששמענו בפגישה שהוקדשה לקו הצהוב לפני כמה שבועות, שטחים נרחבים כלל אינם מיועדים לשיקום, אלא מסומנים על ידי הצבא להישאר מישורים עצומים של אפר. ההרס בעזה תואר כדומיסייד, פשע נגד האנושות, הרס שיטתי רחב היקף שמטרתו גירוש אוכלוסייה. על ההרס הבלתי נתפס הזה ישוחח איתנו היום דוקטור אריאל הנדל, חוקר מרחב, פוליטיקה ואלימות ומרצה בבצלאל, שכתב בהרחבה על ההרס העצום בעזה, וידון איתנו היום על הרס זה לאור פרויקט הקולוניאליזם ההתיישבותי. תודה רבה לך אריאל שהצטרפת אלינו. אנחנו בפורמט המוכר של 8 דקות של שיחה, ואתן מוזמנים לכתוב את השאלות שלכם בצ'אט, ואחר כך אנחנו ננהל דיון. אז תודה אריאל. טוב, אז שלום לכולן ולכולן, ותודה רבה על ההזמנה. אני חושב שמבין כל הפנטזיות הישראליות יהודיות שרווחות ביחס לעזה בעשורים האחרונים, מהתנחלות יהודית נרחבת ועד לתקווה של רבין, למי שזוכר שעזה תטבע בים, נדמה שהיחידה שהוגשמה באופן שיטתי וכמעט מלא הוא השיטוח של רצועת עזה, כולל הביטוי שמיישובי הנגב המערבי אפשר יהיה לראות את הים, ביטוי ששמענו לא מעט אחרי 7 באוקטובר. אם אנחנו נדבר על המספרים, אז ניתוחים מקיפים של צילומי לוויין ובחודשים האחרונים גם של ממצאים מהשטח, מעריכים שבין 80 ל-92% מהמבנים ברצועת עזה נהרסו באופן מלא או חלקי. המספרים האלה בעיקר קשורים בשאלה איך סופרים בית הרוס, כלומר איזו דרגה של הריסה צריך כדי לספור את זה כך, אבל הערכה הכי עדכנית מדברת על יותר מ-430,000 יחידות דיור, שעל מנת לסבר את האוזן זה יותר מסך כל הדירות בתל אביב, רמת גן, בני ברק, פתח תקווה וחצי גבעתיים גם יחד. כלומר הכל, אוקיי? תחשבו על הליכה בגוש דן וכל האופק הרוס. משקל ההריסות הכולל מוערך בכ-61 מיליון טונות, שמלאות מלבד בטון וברזלים מעוקמים, גם באזבסט, חומרים מסוכנים, נפלים שלא התפוצצו, לפי הערכות בין 10 ל-12% מכלל הפצצות שהוטלו על עזה לא התפוצצו וממשיכות להיות בהריסות, ושרידי גופות כמובן. זמן הפינוי בלבד, עוד לפני השיקום והבנייה, מוערך בלפחות 2 עשורים. תחקיר של ניו יורק טיימס הראה שגם כעת בזמן הפסקת האש במרכאות, כמו שליאור באמת ציינה בהתחלה, ההרס נמשך, לפחות 2,500 מבנים נהרסו ב10 השבועות מאז ההכרזה על הפסקת האש. במקביל גם כך נראה הפכה עזה למודל עבור מקומות אחרים בישראל פלסטין, במה שארגון בצלם כינה דוקטרינת עזה. הרס גורף של מחנות פליטים בגדה, התעצמות של 100% בהריסות בנגב ובמזרח ירושלים, יד חופשית שניתנת להרס בתים על ידי פלנגות של מתנחלים בגדה ועוד ועוד. ואני חוזר ומדגיש, התחלתי מעניין הפנטזיות כי הוא יהיה מרכזי למה שאני רוצה לדבר עליו היום, בעוד שהקמת התנחלויות בעזה נתפסת עדיין כפנטזיה משיחית, ההרס נתפס כרצון רציונלי, לא משיחי, משהו שחוגגים אותו, שמציגים אותו בצורה גלויה, והוא גם מוגשם בשיטתיות ובאופן שיש לו ממד פרפורמטיבי מובהק. עדויות של חיילים העידו לא רק על הרס של מבנים, אלא גם על דרישה לחזור ולשטח אותם. אם יש קיר עומד, לחזור ולשטח אותו עוד ועוד. חיילים פשוטים, קצינים בכירים ופוליטיקאים התהדרו כל אחד בתורו בהרס המבוצע. אם בסרטונים צוהלים מול פיצוץ בתים או בתים שרופים ומחוללים, אם בהצהרות נתניהו בהפסקת האש הקודמת, זו קצרת המועד שהייתה ב-2025, כשהוא הרגיע שאומנם אנחנו הפסקנו בעזה, אבל במחנות הפליטים בגדה אנחנו משטחים רחובות שלמים כדבריו, או של בן גביר שהתהדר לפני כמה חודשים ביחס להריסת בתים בכפרים בדואים בנגב, כי אני מצטט, הרסנו שטחים בגודל של תל אביב וגבעתיים ביחד, סוף ציטוט. אני מציע להבין את ההיגיון של תשוקת ההריסה דרך הפנטזיות של הקולוניאליזם ההתיישבותי.
אין לי זמן להיכנס להסברים ארוכים, אבל קולוניאליזם התיישבותי הוא צורה נפרדת מקולוניאליזם קלאסי. הוא לא מחייב מדינת אם, לא מחייב ניצול של תושבים מקומיים, וגם לא עומד בסתירה לפרויקט לאומי. מרבית החוקרים של קולוניאליזם התיישבותי מתייחסים לשלושה היבטים מרכזיים שלו. אחד, בניגוד לקולוניאליזם הקלאסי, במקרה הזה המתיישבים באים כדי להישאר. כן, זה לא איזה רק ביקור קצר מועד עבור ניצול, גם אם אנשים עוברים לכמה שנים, הם לא רואים את ביתם החדש בקולוניה, זה שונה בקולוניאליזם התיישבותי. שנית, בניגוד להגירה הרגילה, במקרה הזה יש מה שמכונה היגיון של החלפה. כלומר, אי קבלת הנוכחות המקומית והחוקים שלה כלגיטימית, אלא רצון להחליף את התושבים המקומיים. ושלישית, פנטזיה של להיעשות יליד, מה שוורצ'יני כינה self-indigenizing. כלומר, לא רק לגור במקום, אלא גם להרגיש יליד, להרגיש כמו התושב הלא מעורער היחיד בטריטוריה. נדמה שלא צריך להרחיב כיצד ההיבטים האלה מאפיינים את המבנה העקרוני של מדינת ישראל, שבה הזכות לבית, למקום, ליציבות, הזכות לקרקע ולתכנון לפי חוק, כל אלה מחולקות באופן דיפרנציאלי לחלוטין. תחשבו על האופן שבו יהוד, הגליל או הנגב נתפסים עדיין כאג'נדה לגיטימית במוסדות התכנון, כאשר דוגמה אחת קיצונית מיני רבות, אום אל-חיראן נהרס כדי להקים על אדמתו את היישוב היהודי דרור, בחוקי היסוד כמו חוק הלאום ובבתי המשפט, ותחשבו גם על הסיסמה של מפלגת הבית היהודי ששואלת מי כאן בעל הבית. אז בדרך כלל כשמדברים על קולוניאליזם התיישבותי מתמקדים בהתיישבות עצמה, כשההרס נחשב לתוצר לוואי של ההתפשטות ההתיישבותית, מעין פינוי בינוי, שבו קודם הורסים על מנת לבנות משהו חדש. אבל כאן אני רוצה להתמקד בהרס עצמו. כדי להבין את המטען הסימבולי של חגיגת ההריסות ביחס באמת לדימויים הקודמים של הציונות, תחשבו על הבדל בין משטר התיישבות שעיקרו בנייה, גם אם כמובן תוך כדי הריסה, אבל למשל בשיר של נעמי שמר שמספר אני בניתי בית בארץ ישראל, לבין דגש על ההרס שבו הפרפורמטיביות היא התהדרות ב"אני הרסתי בית בארץ ישראל", או בעזה כמובן שנתפסת כארץ ישראל. אפשר לחשוב על זה כמעט ברוח ובריאנית, כמאבק על הזכות לאמצעי ההריסה הלגיטימיים. השאלה שעלתה במהלך המלחמה, בעיקר בחודשיה האחרונים שוב של המלחמה הרשמית, לא הייתה האם להרוס, אלא מריבה על למי יש את הזכות להרוס. האם לצבא בכלל, כלומר יש שרשרת פיקוד סדורה ורק הדרגים הבכירים יחליטו מה להרוס והיכן, יחידות ספציפיות כשמפקדים מקומיים כמו יהודה וח, ברק חירם ועוד רבים אחרים נוטלים את הזכות להרוס בתים ומוסדות ציבור כיוזמה אישית וממש כצ'ופר עבור היחידות שלהם, לחיילים בדרגים נמוכים שמסרבים להקשיב למפקדים ודורשים את הזכות להפעיל אלימות דומיסיידית בעצמם, כמו במקרים של הצתות בתים עצמאיות והשחתת בתים בסרטונים פרטיים, וגם לאזרחים, בני משפחות של אנשי צבא, אחיו של זיני כדוגמה ואחרים, אבל גם מתנחלים בדרום הר חברון, בקעת הירדן, מדרום לשכם ועוד. בהצגתו את מושג הביופוליטיקה מבחין מישל פוקו בין משטרים של make die and let live מול כאלה של make live and let die. במילים פשוטות יותר הוא טוען שביופוליטיקה מבוססת על הבחנה בין אלה שאותם מעודדים לחיות, אלה שלהם רק מניחים לחיות, מי שלא נורא אם ימות ומי שאותו צריך להמית באופן אקטיבי. בהשלכה על משטר ההתיישבות ניתן לזהות בקלות הבחנה דומה בין מי שאותם מעודדים לבנות, אלה שלהם מניחים לבנות, אלה שלא נורא אם לא יבנו, אלה שלהם אסור לבנות, ולבסוף את אלה שאת בתיהם חייבים להרוס. דבורה רוז כתבה כי לעתים על מנת להתנגד, כל מה שהיליד צריך לעשות הוא להישאר בבית. כן, היא כתבה את זה על ההתנגדות לקולוניאליזם התיישבותי. בהקשר הפלסטיני, הסומוד, אותה הצמדות עיקשת לבית ולאדמה, היא פרקטיקת התנגדות ותיקה עוד מראשית הציונות. אלא שבמצב כזה של משחק סכום אפס על הזכות להתגורר ולבנות בית, שהוא כאמור המרכיב הכי בסיסי של קולוניאליזם התיישבותי, כל בנייה וכל התגררות פלסטינית ילידית נחשבת להתנגדות. כמו המושג טרור מדיני, לא נופתע אם בקרוב נשמע על מושגים כמו טרור דיורי, בין אם הוא בעפולה, בכפר ורדים, ביפו או בבית לחיה. ההיגיון העמוק הוא של מאבק על בתים, והקולוניאליזם ההתיישבותי, כשלא מצליח לבנות, מפנה את כל משאביו להריסה. תודה.
תודה רבה אריאל על הניתוח המרתק והקודר הזה. אנחנו מזמינים שאלות בצ'אט, אבל בינתיים אני רוצה לשאול אותך על מה שאפשר אולי לחשוב האבולוציה של הפרויקט הזה, החשיפה של המעיים, תאוות ההרס הזאת, כי אם באמת הנעמי שמר הזה, אני בניתי בית, והרעיון שהמרחב היה ריק ושלא היה כאן אף אחד וכן הלאה וכן הלאה, לכאן באמת חגיגה של ההרס והבאה שלו. אז האם זה התפתחות של סיפור אחד, או שיש לנו מין שלב חדש באופן עקרוני? איך אתה מבין את כן. אז אני חושב שזו שאלה טובה, כלומר אין לי כמובן תשובה מלאה על הדבר הזה, אבל כן יש כמה השערות. אני חושב שהיבט אחד זה שבעצם היכולת להמשיך ולבנות, כלומר אם קולוניאליזם התיישבותי הוא פינוי ובנייה, זו אנרגיה שבמידה מסוימת הלכה ונבלמה לאורך העשורים, מאז הנכבה, דרך הכיבוש וכן הלאה, ונדמה שהיא עכשיו משתחררת יותר בצורות של הריסה מאשר של בנייה. כלומר, הרי גם כשדיברו על התנחלות בעזה, לא הפנטזיות המאוד מאוד נרחבות, אבל אותם גרעינים שלכאורה ניסו לעשות משהו קונקרטי, הניחו שהם יצליחו לבנות איזו היאחזות עם 20-30 בתים, שאולי מתישהו תהפוך להיות 3 יישובים בצפון הרצועה, ואולי אחר כך יקרה עוד משהו, ואני חושב שמשהו בתסכול מאי היכולת להגשים את פנטזיות הבנייה, מוליד את פנטזיות ההרס. וואו, כן, זה באמת קודר מאוד וקשה. יש כאן שאלה מנילי שנוגעת אולי באמת למחצית הראשונה של ההרצאה שלך, והיא שואלת לגבי ההיתכנות המעשית לבנייה מחדש. איך אפשר לנוכח ההרס המסיבי הזה, ובעצם היעדר של איזושהי תוכנית קונקרטית, עד כמה שאנחנו יודעים, לחשוב על עזה בנויה? אז הבעיה העיקרית היא, כלומר הבעיה העיקרית היא לא בעיה הנדסית וגם לא בעיה כלכלית, אלה דברים שבעולם פותרים אותם. כלומר אני לא טוען שזה קל לבנות בתים ל2 מיליון בני אדם או למצוא את המימון לזה, אבל הבעיה העיקרית היא שישראל לא מאפשרת את השיקום, היא לא מאפשרת הכנסת חומרי בנייה. אחת המלחמות הכי גדולות סביב הכנסת סיוע לעזה היה על הכנסת מבני מגורים יבילים ואוהלים, כלומר כל מה שיש בו קורת גג, גם אם אלה יריעות בד ומוטות ברזל קלים וחלולים, כלומר לא משהו שאפשר לקרוא לו אפילו בדמיון הכי עשיר, סליחה לז'רגון הצבאי, דו-שימושיות, כלומר משהו שאפשר להשתמש בו גם עבור שימושים צבאיים. ישראל פשוט אוסרת על הדבר הזה בתוקף. וגם כעת, כשישראל שולטת עדיין ביותר מ-50% מהרצועה, לא מציעים שום תוכנית קונקרטית לשיקום. ואני חושב שזה שורש הבעיה. כלומר, כל עוד לא יהיה אפשר לתכנן שם בנייה כמו שצריך, ולעשות את הדבר הזה בצורה, עם שיתוף פעולה מלא של ישראל, כי אין ברירה, כי ישראל שולטת בכל הכניסות של סחורה ושל בני אדם לרצועה. אני לא יודע למה לצפות מלבד באמת לסלם ענק שימשיך להתקיים מי יודע כמה שנים. איילת כאן שואלת בנוגע לשיח הביטחוני, אם אתה יכול להרחיב קצת על התפקיד שלו בתוך המסגור הזה שאתה מציע לנו, והיא גם שואלת לגבי היבטים משיחיים ולא משיחיים של ההרס. אז ההרס נומק כל הזמן בנימוקים צבאיים, והוא התחיל מבכלל הפצצות מאוד מאוד נרחבות על הבתים. כלומר ההרס בהתחלה היה בעיקר מהאוויר, ואין לי פה את הזמן להרחיב לצערי, אבל זה התחיל מיישום של מערכות בינה מלאכותית שבעצם ייצרו מטרות בקצב מאוד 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 גדול עבור פעילים זוטרים בחמאס. וחלק מהדבר הזה, כבר אני לא סתם מציין את זה, כי
כי זה אומר שכחלק מכלכלת החימוש, ושוב אני מתנצל על הז'רגון הצבאי, לפעמים חייבים להשתמש בו, היה שימוש במה שמכונה פצצות טיפשות, כלומר כאלה שגם גורמות לנזק סביבתי מאוד מאוד גדול, וביחד עם מערכות AI נוספות, שהמקברית שבהן כונתה איפה אבא, וזיהתה כשאותם פעילים נכנסים לבתיהם הפרטיים, כלומר המטרה הייתה לפגוע בהם בבתים הפרטיים, מתוך הנחה שכך קל יותר לזהות אותם ולהרוג אותם. אז בשבועות ובחודשים הספורים הראשונים, ההרס היה באמת בעיקר כזה של הפצצות שטיח מהאוויר נטולות כל התחשבות בסביבה. אחר כך עם הכניסה הקרקעית זה הפך להיות הרס שיטתי כדי להגן על חיילים, כדי לחשוף מנהרות, ובאיזשהו שלב גם זה הפך להיות מאוד מאוד שיטתי. כלומר, יחידות צבא ואחר כך יחידות אזרחיות, כלומר בעצם קבלנים, שמקבלים גבולות גזרה, אומרים להם, נותנים להם מה שמכונה באדריכלות פוליגון, כלומר איזשהו ריבוע, ואומרים להם את הדבר הזה אתם צריכים לשטח עם איזשהו תשלום פר כל בניין, עד 3 קומות, מעל 3 קומות, גם בכלכלה שלמה של הריסות, שמשלבת את הקפיטליזם בתוך זה. ולגבי המשיחיות, אני חושב שבהקשר של הרס זה בעיקר בא לידי ביטוי בשיח הנקמה. כלומר, באיזה ניסיון לזהות את עזה עם עמלק, בשחרור של כמעט צורה שמהללת את הנקמה היהודית כערך חיובי, שבא לידי ביטוי על בתים, וגם פה זה מעניין, כי הנקמה יכולנו לחשוב, זה ברור שגם יופיע בהרג, אבל תשימו לב איך ההרג כל הזמן הוסתר, נכון? ישראל הכחישה את המספרים של חמאס, הטענה הייתה שחיילים לא יורים סתם, אף אחד לא חגג, לפחות לא בסרטונים גלויים, היום הרגתי כך וכך בני אדם, בעוד שזה כן קרה עם ההרס של הבתים. אז באמת טל בהקשר הזה שואלת, איך אתה מבין את הטרנספורמציה של החברה הישראלית לאור ההחלפה הזאת, או ההופעה של פנטזיית ההרס בעצימות כה אדירה, וההחלפה של פנטזיית הבנייה בפנטזיית הרס? אז זה משהו שכתבתי עליו לא מזמן מאמר שעומד לראות אור בקרוב. זה הטענה שטענו שם, זה נכתב ביחד עם מורי רם, חבר ועמית. בעצם כתבנו על הזכות להרוס כסוג של הון סימבולי, כמשהו שהוא ממיר את החלוציות של הבנייה וגם את האתוס של היורים ובוכים באתוס חדש שמדבר על ההרס ועל האלימות כמשהו חיובי, כמשהו שלא צריך להסתיר אותו, אלא כשהדרישה היא בעצם להפסיק להתנצל. מי שזוכרים את אמירתו של בנט, מי שהיום אנחנו, כן, הוא כמעט התקווה, ועל הדרישה שבמקום לראות ולבכות, פשוט תראו ותפסיקו לבכות. ואני חושב שהדבר הזה בולט בצורה מאוד משמעותית, גם בשיח סביב עזה וההרס. אז באמת בנקודה הזו, ושאלה כנראה אחרונה שלנו להיום, יואל שואל על האספקט שדנת בו קודם, של מיקור החוץ, עובדי הקבלן, מה באמת ההרחבה הזאת והייצוא של הפעולות הצבאיות אל השוק הפרטי, המגזר הפרטי וכן הלאה, איך זה עובד, מה זה מלמד אותנו? אולי גם בשאלת האחריות, אם אתה יכול לגעת. כן, אז זה משהו שהוא קודם כל היה צורך כלכלי צבאי, זאת אומרת כלכלי במובן של ניהול משאבים. העדיפו להקצות, כמו שיש קבלני הסעדה לבסיסים גדולים שמכינים ארוחות עבור החיילים, וזה כבר לא טבחים צבאיים, אז באותה מידה הייתה הבנה של הצבא שהם יכולים להרוס בפחות יעילות מאשר קבלנים פרטיים. אבל אפשר גם להביא את הטענה שאני חושב שהיא די משכנעת של אסף בונדי ואדם רז, שיש פה איזה אקט מכוון של יצירת קומפליסיטי, של יצירת שותפות רחבה ואזרחית במעשה ההרס,
שמשלבת את כל החברה הישראלית בתוך הפעולה הזו, כדי שאף אחד לא יוכל לומר, אני לא חושב שזה באופן כל כך מודע, כן, אבל באיזשהו אופן שאף אחד לא יוכל לומר לא ידעתי או לא עשיתי או לא הייתי חלק, אלא להפוך את זה באמת לפרויקט מדינה, למעשה מדינה, שבו, וגם כאן אפשר לראות מהלך די מקביל, איך בנייה צבאית הפכה לבנייה אזרחית, כלומר זה מין סולל בונה של הריסות, במובן של השותפות האפקטיבית, כמעט אפשר לקרוא לזה, במעשה של יצירת משטר הדיור וההתיישבות, אם הוא לבנייה ואם הוא להריסה, בין הים והנהר. אריאל, תודה רבה לך על הניתוח החריף והמרתק, באמת שנותן לנו הקשר רחב יותר לחשוב על מה שבאמת קשה להתבונן בו, קשה לתפוס את הממדים שלו, ובאמת לקוות שתהיה איזושהי תקומה ממנו, מה שקשה לתאר ולדמיין. אז שוב תודה רבה. אנחנו ניפגש שוב בשבוע הבא עם שני מרצים מאוניברסיטת חיפה. ביום שני תהיה איתנו פרופסור חגית לרנאו, וביום חמישי פרופסור אסד רנם. ידברו איתנו גם על האלימות בחברה הישראלית וגם על ההשמדה בעזה. תודה רבה לכם שהצטרפתם, ונתראה בשבוע הבא. שוב תודה אריאל, להתראות. תודה רבה.